התפיסה היום של אדם רוחני הוא אדם יושב ככה ואדיש לעולם, זה אדם רוחני. או אדם רוחני הוא אדם שחי את החיים במלואם, אבל יש בו משהו שצופה בחיים. אותה גישה, מה שקרוי זורבה דה בודה, כלומר האדם הוא גם זורבה היווני, חי לגמרי את החיים, נהנה מכל ביס, נהנה מלעשות אהבה, נהנה מהכל, טורף את החיים, ועם זאת, מדיטטיבי וצופה. האם יש גישה כזו, אפשר להביא אותה גם במיניות? והגישה הזאת נקראת טנטרה. איך אנחנו מגשרים את שתי העולמות? איך אנחנו מביאים רשות לעצמנו להיות בדיוק מי שאנחנו? ועם זאת, להיות לגמרי נוכחים, לגמרי פרזנס, ולשחרר. ואז בעצם מה שאנחנו מדברים זה לחזור להיות אותם ילדים שמחפשים צדפים בים, נכון? ומוצאים צדף ובאים, אבא, כאילו מצאו יהלום, כל החושים מתחדדים, ואפשר ליהנות מכל רגע, ולא עכשיו להגיע ליעדים, למטרות. אנחנו נלמד איך מביאים את זה, גישות של מיינדפולנס, למקום הזה של בו אני יכול להזמין את האחר להפתקאות, עם רגישות, ועם זאת להיות לגמרי אני, כי מה אנחנו רוצים? רוצים שיעבו אותנו בדיוק כמו שאנחנו. מה שאנחנו כרגע. אנחנו רוצים לאפשר, אנחנו רוצים ספייס שבו אנחנו יכולים לאפשר לעצמנו להיות מי שאנחנו. אני תמיד נדהמתי שראיתי כמה אנשים קראו את הספר 50 גוונים של אפור. אנשים, סתם, לא שמתעסקים באיזה תחומים מוזרים, קראו את... אנשים יש להם כמיהה ללכת אל האסור, אל הלא ידוע, רוצים ללכת להרפתקאות, הם רוצים לבדוק, הם מסקרנים, הם מתעניינים, אבל עם הרבה שיפוט, עם הרבה אשמה, האם אנחנו יכולים להיות, לחזור להיות ילדים ולתת לדברים להיות כמו שהם, בלי שיפוטיות על מי שאנחנו, על הגוף שלנו, על הרצונות שלנו, על הפנטזיות הסודיות שלנו? לפגוש מישהו אחר באיזה ספייס שהכל בו אפשר, אנשים קשה להם להסתכל בעיניים, ברגיל, בטח במיטה, להיות פרזנט לגמרי עם מישהו, לגמרי. ואז הכל עוצר. כשאני רגע לגמרי נוכח עם מישהו, בשיא ההתרגשות, הכל עוצר, הזמן עוצר, כמו שדיברתי על זה אתמול, בדיוק כמו שקורה לנו בתאונה, שאנחנו מרגישים שהזמן עצר מלכת, הזמן עוצר מלכת. אז זה החוויה שבעצם מחפשים, לא כל עוד נמשכים לסקס, כי יש בזה משהו שמדיטציה. אין הסערה בתוך האקסטזה הגדולה והאנרגיה הגבוהה, זאת המדיטציה. אז זה הרגע של הפלואו, של הזרימה, שאני לא נמצא, נשאר רק הריקוד, או במקרה הזה, נשאר רק הפגישה עם האחר.